אני בדרך לתיכון שלי, כפר הירוק, לא רואים את השלט, אבל הוא פה מאחורי הכניסה. אני עוד מעט אגיע ונתחיל בסיור הווירטואלי. כאילו וירטואלי עבורכם, בשבילי זה קורה ממש כאן עכשיו. הנה השלט המדובר. טוב, עברתי את השער בהצלחה, אנחנו בתוך הכפר הירוק, עוד מעט אכנס לשטח בית הספר. זו הרחבה המרכזית. אני הייתי יושב הרבה, אני מניח, זה התיכון, כי זה הכניסה הצידית לתיכון, עוד מעט נראה אותה. הנה, זו הכניסה לתיכון, נראה מה קורה בכיתה שלי. פה פעם הייתה הכיתה שלי, זית 12, היום זה י"א 8. הכיתות פעם היו מסומנים, כל כיתה היה לה זוכה פרס נובל יהודי. היום התמה היא יותר דמוקרטיה, אני יודע גם שחדר התיאטרון עבר מקום, המקום החדש פחות מעניין, כי לא הייתי שם אף פעם. נלך לראות מה יש במקום שפעם היה חדר התיאטרון. יואו, יכול להיות שיש אותי עדיין פה? יואו, יש אותי עדיין פה. אין פה? זה אני כאן על הקיר, בבית הספר שלי. זהו, נמשיך. אני הייתי מבלה 1,000,000 שנה. יש פה גם ספות שהיינו ישנים עליהם המון. כל הזמן היינו ישנים עליהם. היינו מכניסים אותם לחדר התיאטרון, ואז ישנים עליהם כשהיינו עושים חזרות עדשות הקטנות. פה פעם הייתה תמונה שלי, היום זה, אני בהלם. עופר גולן היה מחנך שלי, ועכשיו הוא מחנך יהודה 4 פה בכיתה, שהייתה פעם גם את התיאטרון שלי. בואו נראה. וואו. מאכזב מאוד. פעם הייתה שם, איפה שיש קיר עכשיו, במה. היינו, הרי אמרתי לך, בתיאטרון העברי, ערבי עברי, ביפו וזה, ואז עלה העניין של כזה צנזורה, איפה כזה... שכמובן כשזה מגיע מלמעלה, מילא, אבל כזה כשאנחנו מדברים על תיאטרון, כזה על אומנות, ואנחנו מציגים, אנחנו רוצים להציג, ומה מאפשרים לנו להציג. אז דווקא בשיח כזה מול תלמידים... תשמע, בשנים האחרונות נתקלתי בזה הרבה יותר. יש ממש ניסיונות לצנזר אותנו מאוד קשים. איפה למשל? זה התחיל מהמחזור של תמר, שעשה לי בעיות, באמת. וואלה. כן, שאחריהם, בדיאלוגים שלהם. הייתה שמה... תמר עשתה משוגעת, נכון? כן. כן, תמר עשתה משוגעת. תלמידים בכיתה ח', ט', ראו את זה והזדעזעו נורא וכאלה. תהליך מאוד מאוד משמעותי. וגם שעברנו את המכשול הזה של לא להגיד שאונס זה לא טוב, ושזה לא מנומס לאנוס, ושזה עושה נזק. אתה יודע שיש פה איזו אמירה משמעותית, ונותנת פה, ונותנת כוח, ומחזקת, ויש פה איזו קבלה של המצב הקשה שהיא פה נמצאת, ואיזו סלחנות כלפי עצמה, וכאילו המון דברים נורא חשובים. אתה יודע, במסגרת סיימה של 3 דקות, אבל 4 דקות, לא יודע כמה זה, אבל בחתיכת עניין. וכיוון שביקשו ממני להראות, אז אמרתי, אני רוצה שתראו את הסצנה הזאת, אם תראו. הייתי נורא גאה בה. למי הראית? מה היה? הראיתי אותה לנעמי, לאיגור שזה היה מנהל הפנימייה, ונעמי ביקשה שיבואו היועצות. והם ראו את זה, כולם אמרו לו, אמרו, טוב, אפשר לראות את זה לתלמידים. שבוע לפני עלייה לבמה. סוף הייתה לי שיחה עם נעמה, המרכזת של היועצות, וסיכמנו שאנחנו עושים טריגר, אזהרת טריגר, שאני שונא את זה, כי זה כל כך יומרני בעיניי. תראה, הסצנה שאני הולך לעשות, נורא קשה, אני לא יודע אם אתה תעמוד בזה, אז אני רוצה להגיד לך מראש, יש פה קטעים שיהיו לך מאוד... יש ישראלי אומר שתיאטרון טוב נמדד באיכות המושבים שלו. אם המושבים חלקים והריפוד במצב טוב וכאלה, סימן שהוא תיאטרון גרוע. כי זה אומר שהקהל יושב עליו בנוחות, יושב בכיסאות בנוחות. בתיאטרון טוב אתה יושב ככה. אתה כאילו... וזה פוגע באיכות של המושבים היועצות. חבורה של נמחתות מהלכות. ובאמת, תת רמה ותת הבנה. גם פעם הביאו הצגה לבית ספר מטעם היועצות. זה היה מביך. איזה הצגה? זה לא היה הצגה, זה היה זוג אנשים שמדברים על שריקה בעבודה. הצגות מגויסות כאלה, זה היה היום. הצגות מגויסות, כן.